שלום, שלום. אני רוצה להזמין פיצה. כן. אני רוצה לשים תוספת ירוקה למעלה בפיצה. אוקיי. אתה רושם? שלא תתבלבל. לא, בטח, רושם. מה אתה מתחכם איתי? אבל אנחנו לא פתוחים בשבת, אנחנו בדיוק הקופה סגורה, אז אני מצטער. אז מה אתה עושה עם הקופה סגורה? אני מצטער, אין לי דרך. קופה סגורה, מתקשר מחר, אנחנו פתוחים מ-9. מה זה, איזה שירות מאפן? אני מצטער. איך אני אשיג ירוק עכשיו, מצטער. מה, דיברתי עם דרור אתמול, לא? אמר לי המצב שלכם משתפר, בוא'נה, יש לקוחות, שירות לקוחות טוב, אמר לי. אני מתקשר, מה אני מגלה? חרא שירות! אין לי דרך לעזור, תתנסה בחנות ליד. ותגיד, כשאתם שולחים פיצה באופנוע, מה? אתם שולחים פיצה עם אופנוע, נכון? בא שליח, נכון? כן. תגיד, השליח יכול להיות נאה? יש חריגות מסתם הזמנה? זה יעלה לך בתשלום של הפיצה. תראה, הפיצה זה סיפור כיסוי בעצם, אתה יודע. נטו זה השליחים. כן, כן, אני יודע, יש בכל הבית שלי מצלמות פורנו. אני מבין. כן, אז כמה יעלה לי כמה יעלה לי כל הסיפור? כל הסיפור סך הכל, תן לי שנייה לחשב, רגע. מה, אתה מחשב עם הבולבולון שלך? מה? אתה מחשב עם הבולבולון שלך? כן. טוב, סך הכל 250. טוב, מתי אתה מגיע, חמוד? לא כולל הטיפ למלצר אגב. מה לא עושים? אתה משלם טיפ למלצר בנפרד. יש גם מלצר? כלומר, שליח. אני פשוט בעבודה לפני והייתי בבית קפה. שליח. בכל מקום אתה מקבל, מי זה? זה דרור. מי? זה יהודה מהמכולת. נו. תקשיב, זה לא מצא חן בעיני הסיפור הזה. נו, תגיד מי זה, יאללה. דיברתי... אני מנתק. זה יהודה מהמכולת, דיברתי עם דרור, אמר לי לא קורה ככה מצב שאני מתקשר לא מקבל שירות. אנחנו לא מקבלים כרטיסי אשראי, רק מזומן, ואני רוצה את הכסף מגולגל. אין בעיה, אח שלי, אני יודע איך אתם אוהבים את הכסף שלכם. לא שמעתי? אני יודע איך אתם אוהבים את הכסף שלכם, אמרתי. תגיד, יש מצב גם תשלחו איזה חמוד ככה לאופנוע שייתן לי את הפיצה? איך לא שמעתי? יש מצב שתשלחו גם איזה מישהו חמוד ככה, בחור נאה, שיבוא לי עם הפיצה ככה? תראו, אם יש לו חברה כוסית שמוכן לתת לנו. מה חברה, אחי? מה, אתה לא בעסק, למה? מה, אתה לא בעסק, אמרתי. אתה לא בעסק, אמרתי. מה? אמרתי, אתה לא בעסק, מה? לא, כנראה שלא. מה, למה זה ככה? אתה מפסיד, תדע לך, אתה מפסיד עולם במלואו. ככה יצא, אנחנו מקבלים כסף מזומן. אם אין לך כסף מזומן, אז אני מצטער, אין לי איך לעזור לך. אולי אני אוכל לשלם לך בדרך אחרת. איזה דרך אחרת? תשמע, אולי אין לי 20 שקל, אבל יש לי 20 סנטימטר. אוקיי, ומה אתה חושב שאפשר לעשות עם 20 סנטימטר שלך? מה שאתה רוצה, אח שלי, אנחנו גם עושים סרטי פורנו. מה אתה אתם רוצה עושים? לקחת? מה אמרת? שאנחנו גם עושים סרטי פורנו, אתה רוצה לככב? אח שלי, זה חלום חיי. חלום חייך? כן, אבל אין לי כלום חוץ מגרביים. אחי, נו מצוין, אתה לא צריך יותר מחוץ מגרביים, מספיק שיהיה לך 20 סנטימטר. ומי השותף?
שעשיתי את זה בפורנו? שותף? כן, שותף, אח שלי. לא, שותף. יש לכם גם שם אחד בפיצה הירוקים שלכם, יש? יש לו 25 סנטימטר והוא גיי. שו, אח שלי, זה חלום חיי, דבר כזה, זה חלום חיי. מה, נעשה את זה בתוך סמטה כזה? סטייל הומלס? אח שלי? אנחנו נשלח לך פיתה? נעשה את זה בסמטה כזה, סטייל הומלס, משהו טוב? בשבילך אפשר לעשות את זה בסמטה. אנחנו חשבנו יותר על מועדון גייז, אבל גם זה בסדר. אח שלי, אני מציתי את המועדון גיי, זה לא עושה לי טוב להיות שם. נראה לי מיצינו להיום, לא? תגיד, מה עם הפיצה? הפיצה שולח כבר בדרך. שפשוט שכחתי להציל את הכתובת. איזה כתובת? תכתוב. כן, אני אתקשר ואני אגיד לו. איזה במה- כתובת? במעלה הזקפה 23. חשבתי 20 סנטימטר. במעלה הזקפה 23, אח שלי. אבל הבנתי שיש לך רק 20 סנטימטר. איך פתאום 23? מה נראה לך, כל רחוב זה סנטימטר? איפה אתה חי? לא יודע, חשבתי. אתם בפיצה ירוקים כבר לא חושבים כמו פעם, אני רואה. טוב, יאללה אחי, אני ממהר קצת. היה נחמד, תתקשר מדי פעם, יהיה צחוקים. יאללה, יאללה טוב. ביי.